בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב, הצטרפו אליי תוכנית הבוקר של חיים קורן, אנחנו לייב. היום אנחנו הולכים לדבר על משהו שהוא מאוד מאוד חשוב להרבה מכם ששלחתם לי הודעות כל השבוע הזה, וגם משהו שאני התמודדתי בו איתו הרבה הרבה מאוד זמן, וזה בעצם איך לקבל שקט נפשי, להיות רגוע עם עצמך, להיות לישון בשקט, להצליח ליהנות עם המשפחה, להצליח ליהנות עם החברים, גם כשלא הכל מסודר בחיים, גם כשאין לך את ההכנסה שאתה רוצה שתהיה לך. גם כשאין לך את הזוגיות שאתה רוצה שתהיה לך, גם כשאין לך את הגוף שאתה רוצה שיהיה לך, איך להיות בעצם ממש חופשי ובשקט לחלוטין. אני אראה לכם בעצם מה עבד לי, אני גם אראה לכם הרגל אחד שאני עושה אותו כל יום, שממש משחרר אותי לגמרי, לא משנה מה עברתי, מינוס, חובות, בלגן פה, בלגן שם, לא משנה מה הייתי עובר, זה דבר שאני הייתי עושה אותו כל הזמן, וגם עכשיו, לפחות פעם ביום, משהו שממש עוזר לי להירגע. אז כנסו איתי לשידור החי, אנחנו כאן בפייסבוק, יום ראשון 10:30, 552 מעלות בחוץ, לא לדאוג, לא נורא, הכל בסדר. כל מי שמצטרף אליי לשידור החי, תכתבו לי למטה, האם אתם שומעים אותי כמו שצריך, ואתם יודעים את הנוהל שלנו כבר, מה השם שלכם, מאיפה אתם בארץ, ככה שאני טיפה יותר יכיר אתכם, נראה מי איתנו בשידור החי. שבו פה עם קפה, הולך להיות ממש שיעור טוב, ממש שיעור עם הרבה מאוד דרך. אני מבטיח לכם כבר תוצאות כבר בשידור החי, אתם תתחילו להרגיש איזשהו שחרור איתכם, כי אנחנו יכולים לעשות אפילו תרגיל ביחד, אם יהיה לנו מספיק זמן, לחיים. ככה, כל יום ראשון 10:30, תוכנית הבוקר של חיים כהן, אנחנו יכולים לדבר על דברים שמעניינים אתכם, והיום אנחנו יכולים לדבר בעצם איך להיות עם עצמך בשקט נפשי לחלוטין, ברוגע, בשחרור, בחופש לחלוטין, גם כשהחיים שלך לא מסודרים עדיין ב-100% מה שאתה רוצה. וחדשות טובות, מחר, כבר פרסמתי כבר כמה פרסומים, די כבר התמלו המקומות, אבל בכל מקרה מי שרוצה עדיין לנסות, יש לנו מחר ב-8:30, יום שני, מחר ב-8:30, בשלישי לשביעי, שידור חי, ב-8:30 עד 10, שבו אני בעצם הולך להראות 7 דרכים, 7 עצות שאבא שלכם היה צריך להראות לכם ולגלות לכם בגיל 16, שיעזרו לכם לעשות 3 דברים מדהימים. זה בעצם 3 דברים מדהימים בהדרכה אחת שאני עושה מחר ל-100 אנשים בלבד. נרשמו כבר יותר מ-100 אנשים, אבל כמובן כל פעם שיש שידור חי, אז כשיש נגיד 100 אנשים, אז ה-100 אנשים הראשונים שנכנסים לשידור חי נכנסים בעצם. זה לא מי שממלא את הטופס. בכל מקרה, מה שאנחנו להראות בשידור חי הזה זה בעצם אחד, איך ליצור מקור הכנסה שלא צריכו לעבוד יותר מדי קשה בשבילו, זה לא קשור לגיל שלכם, לא קשור לרקע שלכם, למקצוע שלכם, לכמה כסף יש לכם. לא צריך לסכן שם הכסף יותר מדי, וזה ממש לא מה שאתם חושבים. רובכם לא תצליחו אפילו לנחש מה זה. אוקיי, זה מה שעזר לי וללקוחות שעשו הרבה מאוד כסף, אני הולך להראות את זה מחר. דבר שני שאני אראה בהדרכה מחר ב-8:30, סליחה, זה בעצם איך ליצור ביטחון עצמי, בעיקר שתוכלו להיות עם כל העולם שאתם פוגשים, בין אם זה להתחיל עם נשים, בין אם זה להיות בסיטואציות חברתיות, בין אם זה ללכת לבוס שלכם לבקש העלה, איך ליצור ביטחון עצמי כזה שהוא גבוה, תמיד לא משנה מה. ואני אראה לכם ממש כמה טכניקות מאוד פשוטות שהפכו אתכם ליותר אסרטיביים בחיים שלכם, יותר קריזמטיים, אנשים שמסורים להגיד כן או לא, בלי לספק תירוצים לאחרים. ידעתי גם סרטון מאוד טוב עכשיו ליוטיוב של איך להיות אסרטיבי וקריזמטי, ממליץ לכם איך לצפות בו. אז אומרים שיש לנו פה את אלון, פרץ, יובל. חבר'ה, בוקר טוב, כל מי שמצטרף לנו לתוכנית הבוקר של חיים כהן, האם אתם שומעים אותי טוב? תכתבו לי למטה מהתגובות. האם אתם שומעים אותי כמו שצריך? אנחנו יכולים לדבר בשידור הזה על איך בעצם ליצור לעצמכם שקט נפשי, שתהיו חופשיים. אני זוכר את עצמי, בתחילת הקריירה שלי בתור עצמאי, ממש בשבועות הראשונים אחרי שהתפטרתי מהעבודה שלי בתור שכיר, הייתי עובד בחברה של שליחויות, המבורגרים, עונה לטלפון כל יום, והרגשתי שמשהו חסר לי שם, הרגשתי שאני לא, אף פעם לא התאמתי להיות בעבודות, הייתי עובד מגיל 13 בערך, במאפייה, בכל עבודות אפשריות שיש, והרגשתי שזה לא בשבילי, שלי יש משהו אחר. ומגיל מאוד קטן, האמת, לא היה לי אף פעם שקט, לא היה לי אף פעם שקט בתוכי, לא משנה כמה הייתי משיג, ציונים טובים בבית ספר, דייט עם הבחורה שעניינה אותי, נשיקה, לא משנה מה הייתי משיג, אף פעם זה לא היה מספיק לי. וכשהפכתי להיות עצמאי, אז התחיל להיות מרדף בשבילי. אז הייתי סוגר עוד עסקה,
הייתי סוגר עוד לקוח, הייתי יוצר עוד מוצר באינטרנט, הייתי יוצר עוד מקור הכנסה, הייתי יורד באחוזי השומה, הייתי עולה במשקל בשריר, הייתי משיג עוד תוצאה ועוד תוצאה ועוד תוצאה. אבל לא משנה כמה תוצאות הייתי משיג, ממש כל היעדים שלי, כותב אותם, מסמן וי אחד אחד, לא משנה כמה הייתי משיג, תמיד בסופו של דבר, ביום יום שלי, בלילה במיטה, הייתי מרגיש שחסר לי משהו. הייתי מרגיש את האחוז האחד הזה שלא שלם לי ב-100%. ובתכלס הייתי חי די בסטרס רוב הזמן, די בסטרס, די תקוע במחשבות שלי הרבה, מה הולך לקרות, האם אני אצליח, האם זה יעבוד, האם כל ההצלחה שלי זמנית. היה מצב שהייתי בתור שכיר מרוויח 2,500 שקל בחודש, זה היה המצב שלי. וכשהפכתי להיות עצמאי הייתי עושה בכלל 600 שקל בחודש. אוקיי, זה היה, הייתי שנה שלמה ככה על גרושים, כי הייתי עסוק בלפתח הכנסות שהן לא קשורות לאקטיבר, שאני לא צריך לעבוד בשבילן. זה דרש ממני הרבה מאוד זמן בהשקעה, והיה לי הרבה מאוד ספקות. האם אני אכנס לחובות, האם זה יצליח, האם אני אקרוס, מה יהיה איתי, יבואו לקחת אותי, המשטרה, יצפקו לי ודאי, אילו חי, אני תחייב לחזור להיות שכיר, כל מיני פחדים מטומטמים כאלו. ושמתי לב שגם אפילו כשהתחלתי לעשות 5 ספרות בחודש, אני מדבר איתך על 20, 30, 40 אלף שקל בחודש, זה היה ממש אותו הדבר בשבילי, אותו לחץ. לא היה שונה, אני יודע שזה נשמע מוזר לכם שרוצים לעשות 20, 30, 40 אלף, אבל גם כשהגעתי לזה, זה לא היה, היה בשביל אותו, אוקיי, כסף נכנס, ועדיין חי בסטרס, עדיין תקוע המחשבות שלי, עדיין לא כזה סגור על עצמי איך להיות מסופק, וקלטתי שהתשובה שלי ללכת ולהשיג עוד היא לא באמת התשובה, אוקיי? כי כבר השגתי המון, חמתי לפחות. השגתי הרבה דברים בחיים שלי, כולכם השגתם בחיים שלכם דברים, ובשבילי זה תמיד היה לא ממצא, לא מספק אותי. ומה שאני אגיד לכם בשידור החי הזה, אם אתם תקלטו את זה, זה באמת יכול לשחרר אתכם עכשיו. כאילו, ממש לעשות לכם חיוך ענק על הפנים ולשחרר אתכם. אנחנו כאן בתחומית הבוקר של חיים כהן, כל יום ראשון, יום ראשון 10:30. ברוך הבא לדן, לפרץ, ליובל ולאלון שאיתנו בשידור חי. כל מי שנמצא בשידור, בתחומית הבוקר שלי בערוץ בפייסבוק, ביום ראשון 10:30. חבר'ה, לא להיות כאן זומבים, אוקיי? תשמעו לי ככה, כאן מאיפה אתם, מה השם שלכם, שאני אדע מי אתם. דן אומר שהוא מראשון לציון, יוסי אומר שהוא מערד, אלון אומר שהוא מצפת. מעניין אותי לראות מאיפה אנשים מגיעים אליי. אני יודע שבסדנאות שלי, בסמינרים שלי, כמעט ולא מגיעים מהמקום שאני גר בו, אוקיי? תמיד יש לנו מכל החורים הכי גדולים בארץ שאני לא יכול אפילו להיית אותם, אוקיי? וגם ערים רגילות, אלת, עוטף עזה, נהריה, צפת, אקו, באר שבע, ירושלים, חולון, ראשון, בת ים, ומעניין אותי לשמוע גם איפה אתם מגיעים, אוקיי? עכשיו אני חייב כנח את האף, אתם הולכים לראות את התקרה שלי לשנייה אחת, לא לבעל. אוקיי, יש לנו את עודד מכפר מסריק, יש לנו את במ פתח תקווה, ניקיטה מאשדוד, מאיה מערכה הצפון, חיפה, יובל אומר ממעלות כמו עודד שהבאת לפודקאסט, מי זה עודד? בכל מקרה, ספרו עליי שידור חי, כל יום ראשון 10:30 תוכנית הבוקר, אנחנו הולכים לעשות עוד מעט תרגיל ביחד, אז תישארו בשידור הזה, ואני אתן לכם איזה בונוס מתנה קטן בגלל שאני מת עליכם, ומה שאני יכול לעשות עכשיו זה בעצם להראות לכם משהו, וגם אני יכול להראות לכם הרגל מסוים שאני עושה אותו כל יום, אוקיי? במחברת, הרגל שאני עושה אותו כל יום במחברת, ואני יכול להראות לכם מה אני בעצם עושה כדי ממש להרגיע את עצמי. כי היום אנחנו בעסק שלי, יש לנו כל חודש 3 אירועים שונים, שלוק מהקפה, 3 אירועים שונים, יש אירוע שהוא בין 80 ל-100 איש, חלקכם הייתם בו להתעורר בפסגה, כל חודש וחצי זה קורה. יש לי יותר מ-14 מקורות הכנסה שמכניסים כסף שאני צריך לדאוג להם. אספר לכם את זה כי לא אכפת לי, אוקיי? לא אכפת לי לשתף אתכם, אני רוצה לתת לכם השעה, כי אני הייתי מגיע ממצב שאני הייתי בגיל 13, בלי כפכפים, בלי נעליים, מחוץ לבית שלי, בלי קשר עם ההורים שלי, 7-8 שנים, אבא שלי 13 שנה, חי לבד בפנימיה. תקשיבו, אני רוצה לתת לכם השעה, לא מעניין אותי מה תחשבו על זה, בסדר? ויש לי צוות משלי, יש לי פרילנסרים שעובדים בשבילי כל שבוע, יש לי ערוץ ביוטיוב לדאוג אליו, יש לי אלפי לקוחות באינטרנט,
ובקיצור, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שהיום האחריות על הכתפיים שלי היא הרבה יותר מאי פעם, אבל הסטרס שלי הוא הרבה יותר נמוך, אני הרבה יותר רגוע, הרבה יותר חופשי, וזה בזכות ההרגל האחד הזה שאני עושה פה כל יום. לא משנה מה, עושה אותו כל יום, תכף אנחנו נדבר עליו. אני רוצה לדבר רגע על שקט נפשי ועל חופש, ומה זה אומר באמת. אם תחשבו על זה שנייה, תהיו פה, זה אומר שהשקט, החופש, הוא לא בא ממשהו שאתם הולכים להשיג אותו, אוקיי? פרץ אומר, חיים, תן לי, רואי מחיפה, יש לנו פה את מולם, אולי הצטרפו על השידור חי, חבר'ה. אני תכף אענה לשאלות שלכם. מה שאני בא להגיד, תקשיבו. בבחינתי בחיים שלי, לא משנה כמה הייתי משיג, זה אף פעם לא היה מספיק בשבילי. והגעתי למסקנה מאוד ברורה ומאוד פשוטה. והיא כזו. לא משנה כמה אני אשיג, אני תמיד לא אהיה מסופק מזה. אני אשיג עוד סקס, מגניב, היה כיף, על הדבר הבא. אני אשיג עוד 2 קילו שריר, מעולה, לדבר הבא. אני אשיג, אני אקנה את המחשב שאני רוצה לקנות, אוקיי, קניתי, לדבר הבא. אני אשיג את הבחורה שאני רוצה להשיג אותה, ואני חולם עליה כבר שנה ומשהו, אוקיי, השגתי, לדבר הבא. ככה זה בני האדם. אם תשימו לב בחיים שלכם, זה נכון. לא משנה כמה אתם משיגים, לא משנה כמה אתם מקבלים מה שאתם רוצים, זה אף פעם לא מספק. מה זה אומר מספק? זה אומר שאנחנו תמיד רוצים עוד. עכשיו אני רוצה קודם כל לשמוע, יש לנו פרשים פה ברקע, האם אתם שומעים אותי כמו שצריך עכשיו? תשבו לי למטה, זה חשוב לי לפני שאני אמשיך. האם אתם שומעים אותי כמו שצריך כשאני מדבר, לא כשאני לא מדבר? מעולה. עכשיו תקשיבו. מה שזה אומר, זה אומר שהיום בחיים שלכם אתם רוצים משהו, אוקיי? לא יודע מה זה, תחשבו על השנייה. רוצים יותר כסף? רוצים לעבור מהבית? רוצים לרדת במשקל? רוצים להיות ביחד עם מישהי? רוצים ביחד עם מישהו? רוצים אתר משלכם? רוצים לפתח את החלום שלכם? רוצים להיות סטנדאפיסטים? רוצים להיות ציירים, זמרים? רוצים להיות מתכנתים? רוצים לעלות בחברה שלכם? להתקדם? רוצים העלאה מהבוס? רוצים מחשב חדש? רוצים אוטו חדש? רוצים דירה חדשה? מה שאתם רוצים. זה לא יספק אתכם. זה לא זה. עכשיו, בחיים שלנו אנחנו חיים כאילו זה זה. כאילו אם יהיה לי את זה, וואו, וואו, אז הכל יהיה סגור. הרמטי. לא, זה לא יהיה. זה יהיה עוד פעם, עוד במשהו אחר. ומה זה אומר? זה אומר שקודם כל, ואני לא אומר לכם, תריכו את הפרחים בדרך, תהנו מהרגע, זה לא מה שאני אומר, אוקיי? כל זה, זה קקי בפיטה. זה לא מה שאני אומר, אוקיי? מה שאני אומר, זה תשימו לב, מי אתם? תשימו לב למי שהגעתם כאן לעולם הזה, בני האדם. תשימו לב שאתם חיים בתוך איזשהו מבוך, איזשהו מסלול, שלא משנה מה תשיגו, אתם תמיד תרצו עוד. פשוט תשימו לב, אל תעשו עם זה כלום, אל תעשו לשנות את זה. הרבה אנשים שיש להם מחשבות בלי סוף, מנסים לשלול במחשבות שלהם, תקשיבו. אלברט איינשטיין אמר שאנחנו לא יכולים לפתור את הבעיות שלנו עם אותה תפיסת חשיבה שיצרה אותם, אוקיי? או משהו כזה, זה בסגנון שלי לפחות, כך אני אומר את זה. אנחנו לא יכולים לפתור את הבעיות שלנו עם אותה צורת חשיבה שבה יצרנו אותם, יצרנו, אוקיי? זאת אומרת, אם אני רוצה להפסיק לחשוב, אנשים הולכים לחשוב כדי להפסיק לחשוב ועושים מדיטציות כדי להפסיק לחשוב. ממש לא. לא. הדרך שבה אתה מפסיק לחשוב היא רק אחת. ואני תכף אתן לכם אותה. הדרך שבה אתם משקיטים את הכל בראש שלכם היא רק עכשיו. יובל, אתה עושה לי פה אונס לכל התגובות. אוקיי? אז תהיה בלי האונס ופשוט תהיה בשידור החי, אוקיי? לא צריך לכתוב 200,000 תגובות. עכשיו תקשיבו. זה אומר שכל מה שאתם צריכים לעשות כרגע זה רק לשים לב למי אתם. אתם הגעתם לכאן בתור בני אדם שתמיד רוטפים אחרי הדבר הבא. זה מי שאתם הגעתם. זה לא ייגמר, זה יהיה ככה עד גיל 80. גיל 80 יהיה לכם מקל הליכה, אז אני אגידו, אוי, אם היה לי את המקל הליכה הבא. גיל 85 יהיה לכם מקל הליכה טוב, אז אני אגידו, אוי, הנכד שלי לא מרגיש טוב, רק שירגיש טוב. זה המשחק של בני האדם. עכשיו, זה משחק, אוקיי? אנשים שואלים אותי, חיים, למה אתה עובד כל כך קשה? אני לא עבדתי יום בחיים שלי. אוקיי? לא עבדתי יום בחיים שלי, אני לא אעבוד יום בחיים שלי. כל זה משחק. קם בבוקר, שואל עצמי, מה אני רוצה לשחק היום? מי אני רוצה להיות? זהו. שואל עצמי, מי אני רוצה להיות? מה אני רוצה לשחק היום? זה הכל, זה משחק.
זה לא רציני כל כך באמת. זה לא באמת חשוב אם תהיה לך חברה, זה לא באמת חשוב אם אתה תהיה רגוע, זה לא באמת חשוב אם יהיה לך כסף, זה לא באמת חשוב אם יהיה לך גוף יפה, זה לא. כל מה שחשוב זה עכשיו. זה מי אתה עכשיו בוחר להיות. האם אתה בוחר להיות הגרסה החלשה והמסכנה שלך והקורבן, שלא עושה כלום מהחיים שלו, שקם בבוקר מאוחר, שלוחץ על הלודיק 500 פעם, שמפחד להביע את עצמו עם אחרים, שמפחד לקחת, להעיז בחיים שלו. האם זה מי שאתה? האם אתה עכשיו בחור שלא מסוגל להיות רגע אחד בלי הפלאפון? אוקיי? כמו לטיפוס לפייסבוק, הרבה אנשים אהבו אותו, חלק שלחו להם תגובות, Oh my God, אתה אומר דברים כאלו. למחוק אנשים מהוואטסאפ שאתה לא משתמש בהם, להעיף את הפלאפון, לא להיות תום שלם, איך אתה אומר דברים כאלו? זה אנשים לוזרים. לוזרים. אם אתה לא מסוגל להיות רגע אחד עם הפלאפון שלך, או רגע אחד בלי איזה סטימולנס, בלי איזה סיפוק מיינתי, אתה לא בן אדם, אתה מכונה שחייבת לספק את עצמה כל רגע. והאנשים שמסופקים, וככה אני צריך לשחרר את עצמי מהסטרס, כי יש לי הרבה מאוד אחריות על הכתפיים שלי היום, הדרך שבה אני עושה את זה, פשוט אני קולט שהכל... קודם כל אני שם לב למי אני בן אדם, שכל הזמן רוצה עוד, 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 אני במיוחד, עוד, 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 עוד. כל רגע אני יוצא משהו חדש. יש דברים שאתם אפילו לא רואים, כי זה לא קשור לאינטרנט, זה לא קשור לפייסבוק, זה לא קשור לחיים כהן. אבל אני קולט שהכל משחק. הכל משחק. אני חי את זה כמשחק. זה לא באמת רציני. מאוד חשוב שאני אשיג עוד לקוחות. מאוד חשוב שאני יצא עם הזוג שלי ונעשה משהו ביחד. מאוד חשוב שאני אשם עם המשפחה שלי השבוע. מאוד חשוב שאני אתאמן השבוע, ובו זמנית זה לא חשוב בכלל. בו זמנית זה ממש לא חשוב. אוקיי? בו זמנית אין לזה שום קשר. בו זמנית זה לא משנה בכלל. וזה דורש מכם להסתכל על החיים שלכם כאילו, בוא נה, זה באמת, אני חי פשוט בשביל להיות הגרסה הטובה ביותר שלי. זה מה שאני עושה. אני שואל את עצמי בכל רגע נתון, האם אני עכשיו נותן את המאה אחוז שלי? נכון, יכול להיות שאין לך חברה עכשיו, או אין לך חבר. יכול להיות שאתם עדיין תקועים בדירה של ההורים. יכול להיות שאתם עובדים בשביל 21 שקל לשעה וחיים צוחק עליכם כל הזמן. יכול להיות שיהיה לכם את הגוף שאתם רוצים שיהיה לכם. יכול להיות הרבה מאוד דברים, אוקיי? בסופו של דבר, זה לא מה יש לכם או אין לכם. זה לא זה. זה אף פעם לא זה. כשאני הגעתי לדירה הזו, אוקיי? היא הייתה ריקה לחלוטין. ואני יכול להגיד לכם, לעבור דירה, בשבילי זה אף פעם לא קל. אני לא אוהב את זה. זה עושה לי רע, זה לא מרגיש לי טוב. אז מה זה אתן לי עכשיו בראש? כשאני אמלא את הדירה, יהיה לי טוב. כי היא ריקה. לא, אותו דבר, זה אותו דבר, זה תמיד עוד דברים, זה לא קשור לטוב או רע. תהיו מסוגלים להיות עם עצמכם עם מה שקורה עכשיו, בלי להגדיר את זה טוב ורע. אני זוכר את עצמי כשבניתי את העסקים שלי, כשבניתי את העסק שלי, כשבניתי את עצמי, פיתחתי את עצמי, למדתי, הייתי בסמינרי קורסים, התפתחתי, קראתי ספרים, התייעצתי עם מנטורים. אני זוכר את עצמי בתקופה הזאת, הרבה היה לבד, לא היה הרבה חברים, לא היה זוגיות, לא היה כסף, לא היה משפחה, לא היה כלום, הייתי לבד הרבה מאוד זמן. וסבלתי. עכשיו, לא סבלתי בגלל שהייתי לבד. סבלתי בגלל שלהיות לבד מבחינתי זה היה דבר רע. זה היה מבחינתי, Oh my God, צריך מישהו, צריך משהו, תמיד גירויים. והיום אני מסוגל להיות לבד. כאילו, מסוגל פשוט להיות לבד. ואני אגיד לכם משהו. רוב הדברים המדהימים שיצרתי בחיים שלי היו כשהייתי לבד בתוך המשרד שלי, עם בוקסר, בקפקפים. אוקיי? ככה זה עובד. זה עובד כשאתם יכולים להיות לבד. עכשיו אנחנו, ברוך הבא לכל מי שמצטרף, לא אמרתי לכם ברוך הבא עכשיו כי הייתי בגרוב פה, יום ראשון, 10:30, כל יום ראשון אנחנו עושים תוכנית בוקר, חיים כהן, תכף נענה לכם על השאלות, יש לנו בונוס שאני מחלק בסוף השידור, ושני דברים שאני רוצה לעשות איתכם עכשיו, אחד, זה לגלות לכם את הרגל שאני עושה אותו כל יום, לא משנה מה, שמוריד ממני, משחרר אותי מהלחץ, מהדאגות, מהחיות, פתאום אומרים לי חיים, אל תשאל שלנו פה לתקן משהו, פה לתקן משהו, פה לשלם ככה, פה לשלם ככה, הנה מה שאני עושה, אוקיי? כי חלקכם רוצים להיות עצמאים, רוצים להיות יזמים, רוצים להיות האנשים של האדונים לעצמכם, הבוסים של עצמכם. תקשיבו לי טוב, 90% מכם ממש לא רוצים את זה. ממש לא. הדבר האחרון שאתם רוצים זה האחריות על הכתפיים שלכם, הסטרס, להשתתף עם 3 רשויות, מס הכנסה, מע"מ, ביטוח לאומי, לשלם להם כל חודש צ'ק גדול ושמן, אחריות, צוות, לקוחות, תלונות, אנשים מתקשרים אליכם, מה שאתם בשידור חי. בקיצור, אתם לא רוצים את זה כל כך, תאמינו לי, אוקיי? זה לא כזה פשוט כמו שזה נשמע, או כמו שאתם רואים בלייפסטייל באינסטגרם. יש הרבה מאוד דאגות. צד שני, יש הרבה מאוד יתרונות. לא ניכנס לזה עכשיו. מה שאני עושה כל יום, וזה לא משנה מה. כל יום לא משנה מה, אוקיי? הפלאפון הזה שאתם רואים אותו נמצא מתחת לספה.
זו הספה, מתחת לספה. לא רואה אותו בבוקר, לא רוצה לראות אותו בבוקר, לא רוצה לזכור שיש לי טלפון, לא רוצה לדעת מה זה טלפון, אוקיי? הטלוויזיה שאתם רואים פה, גבויה. לא רוצה לדעת מה זה טלוויזיה, לא רואה טלוויזיה, זה אודיובוק, זה ספר שאני מאזין לו. כלום. כל מה שאני רוצה זה לקלוט, יותר נכון, אני מזמין אתכם לקלוט, שבכל בוקר שאתם קיים יש 200 אלף מחשבות עצות קדימה. ישר להתחיל את היום, ישר לעשות. אוקיי? נשימה עמוקה, 10 שכיבות צמיחה. למה? תרגילו את עצמכם לפעול, לא לחשוב. לפעול ולא לחשוב, לא לנתח הכל. תנו לה, תקלטו שהוא מתחיל לדבר, הכל בראש, המחשבות רצות, סתמו את הפה, 10 שכיבות צמיחה. ישר פעולה, כשאתם פועלים אתם לא יכולים לחשוב. כשאתם פועלים אתם לא יכולים לחשוב, אפופו איך להפסיק לחשוב כל הזמן. כשאתם פועלים אתם לא יכולים, לא יכולים לחשוב. שטפו פנים, אוקיי? זה מה שאני עושה כל בוקר. שטפו פנים, שטוף פנים, תכינו קפה, חיים. וקחו דף ועט. לא נוגעים בפלאפון, לא נוגעים במחשב, לא נוגעים בפה, כלום, אפילו לא לדקה אחת. לא, אבל אני רק חייב לבדוק, לא. מחברת, ותרשמו לעצמכם מה חשוב לכם שיקרה היום. לפחות 5 דברים, מה חשוב לכם שיקרה היום, ממש. חשוב לי שיקרה היום נקודותיי, ואז תרשמו את זה. לאחר מכן, מה לא בא לי שיקרה היום שקרה אתמול? אתם רושמים את זה, אוקיי? מה לא בא לי שיקרה היום שקרה אתמול, אוקיי? אם אתמול החזבתם את עצמכם, אתמול הייתם 5 שעות בפייסבוק וביוטיוב, אם אתמול לא למדתם לפרויקט שלכם, אתם רושמים. לא בא לי להיות לוזר עצלן שכל היום עסוק בפלאפון ומסתכל כמה עשו לי לייקים, אוקיי? סתם לדוגמה. אוקיי? עכשיו, אחרי זה אתם רושמים 2 פעולות שאני עושה עכשיו, דגש על עכשיו, שיגרמו לי להצליח יותר היום, אוקיי? בין אם זה לשבור את הפלאפון לרסיסים, להעיף את הבטריה מהחלון, אולי כן. אני לא יודע מי מכם צריך את הפלאפון שלו כל כך הרבה כדי להצליח, אבל אני יודע שאם אני, יש לי כל כך הרבה מקורות הכנסה, ויש לי כל כך הרבה אנשים לדאוג להם ולקוחות, ואני עם הפלאפון אולי 2 שעות ביום, 2 שעות ביום אולי, גג, כאילו מקסימום 2 שעות ביום, אז אין שום סיבה בעולם ש-99% מהאנשים צריכים להיות ככה בפלאפון. אין, לא קיימת, לא קיים. אוקיי, לא, אין, קיים, לא דבר כזה. הייתי בבית קפה אתמול. אתה רוצה להוריד את האפליקציה שלנו? אתה תחסוך פה הרבה, אני חושב פה כל יום. לא רוצה אפליקציה, מעדיף לשלם עוד 100 שקל בחודש, מאשר שתהיה לי אפליקציה בטלפון. זה הרמה שלי, אוקיי? אתם לא יכולים לקחת את הקיצוניות הזאת. אבל, תעשו את מה שאמרתי לגבי הרגל הראשון שלכם. ברוך הבא לכם, דרך אגב, לכל מי שמצטרף. דיוויד, שיינה, יובל, קיטה, רואי, פרץ, דן, דוד, כל מי שמצטרף אלינו, תודה רבה לכם שאתם כאן. אם עדיין לא רשמתם מאיפה אתם כאן, קודם כל אתם תרשמו את השם שלכם, מאיפה אתם בארץ, חשוב לי להכיר אתכם, אני רואה שיש פה אנשים מערד, אני רואה שיש פה אנשים מחיפה, מצפת, מראשון לציון, שמח לראות. יש לכם שאלה, אנחנו תכף, תכתבו לי למטה שאלות, אני תכף עונה לכם על השאלות, אנחנו ניקח 5 דקות לזה. הדבר הבא שאנחנו נעשות זה, אנחנו נעשות לכם תרגיל. עכשיו אם אתם בציבור, אתם לא תעשו אותו, כי אתם ביישנים, כי כולם מתביישים בתרגיל הזה, אוקיי? אוקיי? לא כל לכם ביישנים כי סתם, כי זה תרגיל שאתם תכף תבינו למה אתם לא תעשו אותו, אבל אם אתם לבד, תעשו את זה, אוקיי? שקט נפשי זה קונספט, זה רעיון, לא קיים דבר כזה, אוקיי? עבדתי עליכם. לא קיים דבר כזה. שקט נפשי זה רעיון, זה קונספט. אין דבר כזה שקט נפשי. אוקיי? אתם לא יכולים להראות לי שקט נפשי. הנה כוס, אוקיי? הנה את, אפשר לראות, אין דבר כזה שקט נפשי. שקט נפשי זה תיאור של תחושה שהייתה לכם פעם, וכשאתם אומרים אני רוצה שקט נפשי, אתם סך הכל אומרים אני רוצה את התחושה שהייתה לי פעם. זאת אומרת שהיום יש לכם תחושה שהיא אחרת. בדרך כלל תחושה של אי שקט נפשי, זה יכול להיות כמו לחץ בחזה או כאב בחזה, וזה בדרך כלל מתבטא גם בפנים, כי כשיש חוסר שקט נפשי או לחץ, יש הרבה מאוד סטרס פה, הרבה מאוד חשיבה. וכשאנחנו חושבים, אנחנו עושים את הדבר הבא עם הגבות. עכשיו, פה יש שרירים, אוקיי? כשאנחנו עושים את זה, אנחנו מקפצים את השרירים פה, ובדרך כלל כשאנחנו חושבים, אנחנו לא שמים לב לזה, אנחנו גם נוקפים את השיניים, לוחצים עם השיניים אחד לשני ביחד.
ואז הלסתות נהיות ממש קשיחות. וגם פה, האזור של הלחיים מאוד מקובצות. אוקיי, זה תרגיל מאוד מוזר שאנחנו לעשות לכם עכשיו. זה אומר שעכשיו, כשאתם אומרים, אין לי שקט נפשי או שלי לחץ, לא קיים. לא קיים דבר כזה. זה הכל שקר אחד ענקי. מה שכן קיים, קיימת לכם תחושה שלא נוחה לכם בגוף. בדרך כלל זה לחצים בחזה, והרבה מאוד קשיחות פה, אוקיי? לחץ פה. והדרך לשחרר תחושה מסוימת או שקט נפשי, היא לא דרך מחשבות, זה מה שיוצר את זה. מה שעושים זה פעולה. עכשיו אני אזמין אתכם לעשות משהו, אוקיי? פשוט תרימו את הגבות למעלה, פתחו את העיניים, פתחו את הפה חזק, ושחררו את הפנים לחלוטין. ותוציאו את האוויר. תעשו את זה עוד פעם, פתחו את העיניים, פתחו את העיניים למעלה, את הגבות למעלה, ופתחו את הפה חזק, הכי חזק שאתם יכולים, לא קצת. ושחררו את האוויר. ותחייכו. הכי חזק שאתם יכולים, תחייכו. קחו אוויר. ותוציאו את האוויר. עכשיו חלקכם אומרים שאני פסיכופת. ומי שעשה את זה, כבר יכול לשים להבדל. אוקיי? כי לחץ לא קיים, קיימת תחושה בפנים. והתחושה הזו נובעת מהרבה כיווץ של הפנים. הגבות מתכווצות, החשיבה גורמת לגבות שלנו להתכווץ, לאזור הזה, לשרירים פה להתכווץ. כל מה שעשיתי עכשיו, זה פשוט שחררתי את השרירים בפנים שלכם. אוקיי? זה הכל. זאת אומרת, שאתם מרגישים איזשהו לחץ, או איזשהו כאב, או איזשהו משהו, זה משהו שהוא תמיד בא עם תחושה של הגוף שלכם. תתעלמו מהקונספט, תתעלמו מהרעיון, תתעלמו מהמילה שאתם שמים על מה שאתם מרגישים, כאב, פחד, לחץ או כל דבר כזה או אחר, ופשוט תשימו לב איפה אתם מרגישים את זה בגוף שלכם, בפנים, בעיניים, בלב, בגרון, פשוט תשימו לב לזה קודם כל. אוקיי? דרך אגב, כל מי שנמצא בשידור חי איזה פעם שעברה, בתוך 5 דקות מה שאמרתי את זה, לפחות 10 אנשים קפצו על זה, אז תמהרו. אני רוצה לעזור לכם יותר מזה, אוקיי? השידור החי הזה הוא על הקצה המזלג. יש לנו בעצם פורמולה שהכנסתם מזמן לתוך ספר. הפורמולה הזו היא 5 הרגלים שעושים אותם כל בוקר, שנותנים לכם קודם כל הרבה יותר מוטיבציה לקום, הרבה יותר חשק, עם חיוך, עם כיף, כל בוקר, כדי שתהנו מהחיים שלכם, גם אם הם לא עכשיו הכי מטורפים שיש מבחינתכם. הפורמולה הזו גם תעזור לכם לבנות יותר משמעת עצמית, כדי שתוכלו לצאת לאימונים שלכם, כל הזמן כשצריך, תוכלו לשכנע את עצמכם בלי מאמץ, ללכת לבחורה ולהגיד לה שלום, שתוכלו ללמוד מול המחשב, בלי עם הפלאפון, להיות עם מסכות דעת בקלות, שתוכלו לקדם את עצמכם בקריירה שלכם, בלי שום בעיה, כשיש לכם משמעת עצמית שהיא כל הזמן גבוהה. יותר מזה, הפורמולה הזאת תראה לכם איך לכוון את היעדים שלכם, ולכתוב אותם בצורה כזו שאתם משיגים אותם כל הזמן, בלי קשר למצבי רוח שלכם, בלי קשר למה שהיה עד עכשיו, בלי קשר לכמה כסף יש לכם. וזו פורמולה שהכנסתי לתוך ספר שנקרא 5 מלכי המוטיבציה. אין כמעט אחד שקרא את זה ולא שלח לי הודעה ואמר לי, חיים, הספר הזה שינה לי את החיים, תודה רבה. ואם יש לכם בעצם ממש להשקיע כמות של שווארמה, אפילו בלי פחית, רק שווארמה, במקום להשקיע את זה בשווארמה השבוע, לקחת את זה ולשים את זה בפורמולה הזו, ולתת לה להשפיע על החיים שלכם כבר היום, כי כל האנשים שקוראים את הספר הזה או מאזינים לו, לזה יש גם הזנה דיגיטלית, מאזינים לזה בתוך יום אחד. הם גוברים את הספר הזה בתוך יום אחד, כי מהרגע הראשון זה תופס אותם. ואם זה, אם זה מתאים, אם זה משהו מעניין אותך, אז כל מי שנמצא בשידור הזה, לשידור הזה לפחות, יש בונוס למעלה, 50% הנחה קופון לספר הזה, במחיר של שווארמה, אתם הולכים לשנות את החיים שלכם עם ספר אחד פשוט, ומומלץ אפילו לשמוע אותו 4 פעמים. לא מספיק לשמוע ספרים פעם אחת. רוב האנשים שאני אגיע לסמינר פעם אחת, סדנה פעם אחת, ספר אחד, לא מספיק. תקראו את הספר הזה לפחות 4 פעמים שונות. אז הלינק נמצא למעלה, לכו ללינק, תלחצו עליו. יותר מזה, מי שעדיין לא עשה את זה, יש לכם גם לינק למעלה, שאתם מצטרפים לשידור החי שאני עושה מחר ב8:30 בערב, הדרכה הפרטית שאני מגלה שמה. שוב, איך ליצור מקור הכנסה אחד, שאתם לא חייבים לעבור בשבילו הרבה יותר מדי,
שלא תהיו תלויים בעבודה שלכם, שיהיה לכם יותר כסף. הדבר השני שאני מראה לכם שמה, זה איך ליצור ביטחון עצמי, שיהיה לכם יכולת לגשת לכל בחורה שאתם רוצים, לגשת אליה בלי שום בעיה. והדבר השלישי שאני מראה לכם, זה איך להיות יותר משכנע, יותר קריזמטי ויותר אסרטיבי בחיים שלכם, עם כמה טכניקות פשוטות שאתם עושים אותן כל יום, אחד מהם, וזה משנה לכם את כל, את כל החוויה של החיים שלכם. אז כמה שאלות, יש לנו פה שתי דקות לפני שאלות, לפני שאני חייב לעוף. אז למה זה עושה לי זום לפנים? דוד שואל, איך הופכים את הלבד לכיף? זה פשוט מאוד. לא הופכים את הלבד לכיף מזה שאתה חושב על זה. כי אני יודע שאתה חושב על זה. אתה בטח חושב על זה, בטח מדבר על זה, מה זה אומר עליי שאני לבד, מה זה אומר עליי שאני... בלי חברים כמו שאני רוצה, או בלי הזוגיות שאני רוצה. אז קודם כל תסתום את הפה. דבר שני, כשאתה לבד, אני בטוח שיש פעולות שאתה עושה כשאתה לבד, כדי למנוע ממך להרגיש שאתה לבד. הרבה גברים הולכים לעשן, או יושבים בירה עם חבר שהם לא סובלים אותו כבר, או פורנו, או סטוץ עם הידידה שהיא לא נראית טוב בכלל, או לישון הרבה. אז הפעולות שאתה עושה כשאתה לבד, כדי להימנע מלהיות לבד, משאירות אותך עם הרגש של לבד. עודד, אין עותק פיזי של הספר, יצרנו אותו בשביל לחסוך עלויות, רק באופן דיגיטלי שתוכל לקרוא את זה דרך הפלאפון, או להזין לו בנסיעה, זה בא ביחד, גם זה וגם זה, זה שווה את זה, דרך כלל זה פשוט תקנה את זה עכשיו. לגבי הלבד, יש פעולות שאתה עושה כשאתה לבד. דוד שאל אותי, איך הופכים את הלבד לפשוט מאוד, שזה לא ירגיש לבד, שזה ירגיש כיף. והצורה שבה עושים את זה, היא אתה עושה פעולות הפוכות מה שאתה רגיל לעשות עכשיו. זאת אומרת, שאם אתה מרגיש לבד ואתה מנסה להימנע מהרגש הזה, אז תהנה עם זה, תבשל, או שב על הפרויקט שלך, בלי הפלאפון, או חבר את הטלוויזיה, אוקיי? צא לטיול עם הכלב, צא לטיול בים. תעשה דברים שהם מראים לעצמך שאתה יכול להיות לבד. פעולות. בלי להרגיש את זה, אתה לא תרגיש את זה בהתחלה, אתה לא תרגיש שיהיה לך בא לעשות את זה. אוקיי? פשוט תעבור מעל זה. בואו נראה מה יש לנו פה עוד שאלות. יש לנו בחורה בשם שיינה שהייתה בסנה שלי. רק רגע חבר, אני קורא את התגובות פה ב... שיינה אומרת, אני עוקבת אחרי כבר הרבה יותר מחצי שנה, באתי להצעה שלך להתעורר בפסגה ושיניתי את חיי. כל מה שאתה אומר פה אני כבר יודעת, מבינה על מה אתה מדבר וגם הרבה אחרי, אבל זה עדיין רוצה לבוא להרצאה שלך כי תמיד לומדים ומבינים דברים חדשים ברמה. בוא, נמצא, ממליצה לכולם עוד ניפגש. שינה, אחרי זה יש לך שאלה. שינה נתנה פה שיווק מעולה לסדנה של התעורר הפסגה, יש לנו אותו בשמיני לשמיני. מי שעדיין לא הזמין כרטיס, זה כרגע החוויה הכי טובה שתעבור בחיים שלכם, אני לא ארחיב על זה כאן. רואי בן עמי, אתה יכול לחזור פעם על המשימה. כן, זה לא משימה. זה תרגיל שאני עושה אותו כל יום. אני עושה אותו טיפה אחרת, טיפה יותר מתקדם, אבל בשביל הבסיסיות, ככה, אתה כותב קודם כל מה חשוב לך להשיג היום, אוקיי, לפחות 5 דברים, מה לא יכול לקרות היום שקרה אתמול, שאתה לא רוצה שיקרה היום, אוקיי, דברים שעשית, דברים שקרו, אנשים שנפגשת איתם, ושתי פעולות שאתה יכול לעשות כדי לגרום לזה לקרות, כדי לגרום לך להצליח היום, לא משנה מה. בוא נראה. מה יש לנו פה שאלות? ליאור אומר, האם דברים שאמרתי יכולים לעבוד גם לחץ לפני מבחן? ליאור, בעולם שלנו אין דבר כזה לחץ. לחץ זה קונספט. אם תחשוב על זה, אוקיי, אתה לא חייב להסכים איתי, אבל לחץ זה קונספט, זה תיאור של משהו, זה מילה שמייצגת תחושות בגוף שלנו, זה תיאור. וזה מאוד חשוב להפריד ביניהם, כי כשאתה אומר לחץ, בני האדם אוהבים להיות דרמטיים, לחץ. אומייגאי, התחפכה האדמה. לא, אין דבר כזה לחץ. יש לך תחושה בגוף. וכשיש לך את התחושה בגוף הזו, כל מה שאני מציע לך לעשות זה קודם כל לבדוק איפה התחושה הזו, איפה היא נמצאת. אוקיי? ואז לקלוט שכל הלחץ שלך והפחד שלך, זה כול התחושה בגוף, זה הכל. ואז שאתה תסתכל על זה, אתה תצחק. ותקלוט שכל מה שאתה נלחץ ממנו, זה כול התחושה בגוף שלך, זה הכל. אז בהחלט. בואו נראה עוד שאלה. טוב חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם תודה איפה שאני זז. תודה לדן, לרועי, לבר, לאלון, למאיה, לעודד,
לליאור, לנחי, לשינה, לגיא, לדוד, כל מי שהצטרף פה, ליובל, לפרץ, לדן, לרועי, לניקיטה, לפרץ ולאלון. תודה רבה לכל מי שהצטרף בשידור חי הזה. חבר'ה, יש לנו את הקופון למעלה, תלכו תנצלו אותו כבר עכשיו, אני כבר רואה שחמישה אנשים קנו אותו, תודה רבה לכל מי שקנה, תודה רבה לכם שהייתם בשידור החי הזה, אוהב אתכם. אלון מורד, מה עם השאלה שלי? אלון, מה שאלת? ככה ראיתי, זה קופץ לי לעין. רועי שאל, איך אני יכול לנהל 14 מקורות הכנסה שהם רק מהאינטרנט? לא כולם מהאינטרנט. ורועי, תגיע להדרכה מחר ב8:30, אני מדבר בדיוק על זה, איך ליצור מקורות הכנסה ולנהל אותם. אלון, אלון, אני מחפש את השאלה שלך. אלון, פשוט מאוד, כי השידור החי הזה לא מדבר על הנושאים האלו. אז לאבא תשאל פשוט שאלה שקשורה לנושא, ואז אני אענה לך, בסדר? יאללה, מגניב, חבר'ה, יום טוב.